זה היום עושו השם נוגילו ונשמחו בוי. אחרי שנים של הקמת היישוב המיוחד גבעת זאב, זה היום הגדול שהאבן הזאת, אבן היסוד להקומס בוטי המדרושויס החשובים פה בשכונה. יישוב שבאמת ציבור כל כך איכותי שבתרא שהתחברו פה בציבור הזה, שהמקום הזה, הקהילה הזאת, תהיה באמת למגדלור להשפיע על כל היישוב כולו. שהיה על טהרת הקודש 100% פרח והתפשט יותר ויותר, ורואים גם ביישוב שגבעת זאב כמה בשנים האחרונות כמה זה השפיע וכמה נהיה יותר ויותר מוקם תורה, מוקם שיריים ושלמים. חז"ל משווים את בית הכנסת לבית המקדוש, והועיל להם למקדוש מעט. בית הכנסת דומה לבית המקדוש. בית הכנסת זה מקום שבו שורה שכינה מעין מה שהיה בבית המקדוש. ודס חדורים בימולה יקולוניות קובר בנויים ברוך יבונה בית השם. כאן בית השם יזבח נתכנס תמיד לתפילות לפני הבירי אילום. כאן נתכנס ללימוד לתתירה הקדושו לבירי אילום. כאן והנהוג עשה בישנו על פי דרך התירה והעירו. אוי ודס חדורים בימולהו קולוניו קובר בנויים. חוטפים שיהיה בייס זה מוקוים לאשרועס השכינו ויסגדלו בין כסולוב גדולים בעבוידס התפילו ובתוירו וישם שמיים יסקדש על ידכם תומית. בית הכנסת זה מתעתד בעזרת השם לשמש כמרכז רוחני לתורה, לתפילה, אהבת חסד עבור רבים מתושבי השכונה. בחוכמה יבונה בייס יבונה בבייס וביסבונו יסקוב וינון אוי בדס חדורים ימולהו קולוניו קובר בנויים. רובנו, אם לא כולנו, יודעים כמה דרך ארוכה היינו צריכים לעבור עד שהגענו לערב הזה. זה היום עושו השם נוגילו ונשמחו בוי. ליום הזה חיכינו, אני חושב כבר 9 שנים, לזכות להנחת אבן פינה לבניין של קבע. השם יעזור שקהילת בני הישיבה תמשיך ותפרח, תעלה ותפרח, ושתשמש מגדלור בעזרת השם לא רק לגבעת זאב, רק לכל הארץ. נבואה מפורשת מהיום הזה בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יברך את שכונתנו, יברך את כל העוסקים במלאכת הקודש, יברך אותנו שנזכה אלה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כשמכינים מקום מפואר לשם, אז הקדוש ברוך הוא משרה שכינה יותר, כמו שהיה כשנבנה הבית בישראל. רוצים שהרב יברך את כל מי שתורם לבית כנסת. האם אנחנו יכולים משהו לתורמים לומר בשם הרב? מה זה בשם מקדש? אמן. רב חיים ברך כל מי ששותף לבנייה הזאת, בברכה של להיות שותף לבניין בית המקדש. אז אני חושב שאותם שהם לא רק עושים אלא עושים ומעשים, בוודאי ובוודאי שהדברים האלה נאמרו בכפל כפליים, כי באויסה ומעשה יש הרי דברים נפלאים. אשריכם, אני ראיתי